יש לכם מחשבות טורדניות, אבל מחשבות טורדניות אפלות כאלה, שאתם ממש לא מבינים למה יש לכם את המחשבות האלה. זה אפילו מאוד מפחיד אתכם שיש לכם את המחשבות האלה, ואתם לא רוצים לשתף אף אחד, כי אתם חוששים ממה יחשבו עליכם ואיך יראו אתכם. ובכלל אתם מפחדים להגיד את זה בקול, כי המחשבה הזאת כל כך מפחידה שאתם לא רוצים בכלל להגיד אותה לאף אחד. בואו נדבר על המחשבות האלה, למה בכלל הן מגיעות, ויותר חשוב, מה צריך לעשות איתן. אז פתיח קצר ונתחיל. שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי, אני ברדדי ואני עוזרת לאנשים עם חרדה, דיכאון, דפרסונליזציה ודה-ריאליזציה. והיום בסרטון אני רוצה לדבר על מחשבות טורדניות באופן כללי, ובעיקר באופן ספציפי על מחשבות טורדניות אפלות. כל מיני מחשבות טורדניות שאתם לא רוצים בכלל לשתף בגלל שהן מחשבות ממש אימה, ואתם לא מבינים למה בכלל יש לכם מחשבות כאלה איומות. אלה מחשבות אולי על פגיעה בעצמכם או באחרים. אלה מחשבות מאוד מאוד קשות שבאמת אתם מחשבים את המחשבות האלה שבדרך כלל הן בטח עוברות בראש של אנשים רעים, ופתאום הן עוברות בראש שלכם. אז בואו נדבר על המחשבות האלה. קודם כל, באופן כללי, מחשבות טורדניות בדרך כלל יגיעו אחרי טראומה רגשית מאוד קשה של איבוד שליטה וחוסר אונים, שלרוב נגרם תחת התקף חרדה מאוד מאוד גדול, או תחושה של ניתוק, שאז בן אדם מרגיש שממש הוא מאבד שליטה, ושהוא חסר אונים, הוא גם לא יכול לעשות כלום, הוא לא יודע מה לעשות. עם התחושה הזאת, מה שקורה בעצם, תפיסת העולם שלנו ותפיסת הקיום שלי ושל המציאות מתערערת, ולכן יכולות להגיע אחר כך המון מחשבות טורדניות על הקיום, עליי, על המציאות, באמת המון מחשבות שמטילות ספק בכל דבר שידעתי לפני זה. העניין הזה עם הטלת ספק, זה מגיע כתוצאה מכך שלא ידעתי בכלל שקיים את הנושא הזה של חרדה או של ניתוק, לא ידעתי בכלל שקיימת תחושה כזאת. תחושה כזאת איומה שבאמת לא מאחל אותה אף אחד, ופתאום אני חווה את הדבר הזה שלא ידעתי בכלל על קיומו ולא יודע מה לעשות, אז זה פשוט מערער את תפיסת המציאות. שבעצם אולי יש דברים שיכולים לפגוע בי ואני לא יודע על קיומם, ואז בעצם אני מרגיש לא מוגן. וכשאני מרגיש לא מוגן, אז אני בעצם נכנס ללופ של חרדה ושל ניתוק. המחשבות הטורדניות האלה שמגיעות, הן בעצם בגלל שאנחנו פתאום חוששים ומטילים ספק ומרגישים לא מוגנים. יחד עם זאת, יכולות להגיע מחשבות טורדניות מאוד אפלות, שבעיקר כוללות נושא של פגיעה בעצמי או באחרים, בכל מיני דרכים וצורות מאוד מכוערות ומפחידות, וזה מפחיד מאוד אנשים שאז הם חוששים ואומרים, רגע, למה יש את המחשבות האלה? מה אם אני אאבד את עצמי? מה אם אני אעשה את זה? יש את אלה שחוששים שמחשבה יוצרת מציאות, ואז תמיד אני מסבירה ואני אומרת, מחשבה יוצרת מציאות, עכשיו חשבתי על $1,000,000 בבנק, בוא ניכנס לבנק, אין לי $1,000,000, למה? לא כל מחשבה יוצרת מציאות, צריך לקחת את זה כמובן בפרופורציות, או שהם מאוד חוששים לשתף את זה, ממה יחשבו עליי, הם גם פוחדים להגיד את זה בכלל בקול רם, ולכן אני כאן באמת רגע לדבר מה כן צריך לעשות. כן צריך לשתף את המחשבות האלה, אבל לא עכשיו עם כל אחד, ולא ללכת ולפרסם אותם בכל מקום, לא. צריך לדבר על המחשבות האלה במסגרת של טיפול. זאת אומרת, צריך במסגרת של טיפול כן לבוא ולשתף את המטפל או המטפלת במחשבות האלה שיש לי בראש, על מה אני חושב במחשבה הזאת שמפחידה אותי, והמטפל או המטפלת במסגרת שבה אתם מרגישים ביטחון, אמון וכנות ופתיחות, ואתם יכולים באמת לשתף את זה. המטפל או המטפלת יעזרו לכם לנתק את הפחד מהמחשבה הזאת. בעצם יעזרו לכם להבין למה לא סביר שתעשו פעולה כזו. עצם הפחד, אגב, מהמחשבה הזו כבר מסמל על חוסר רצון לעשות את זה. לפעמים לאנשים, בגלל שהם כל כך בתחושה של ייאוש וסבל מהמצב שלהם, יש להם תחושות אובדניות. יש להם כל מיני מחשבות אובדניות, אבל יש להם פחד מהמחשבות האלה, ועצם זה שיש להם פחד מהמחשבות האובדניות מראה על כך שאין להם כוונה אובדנית, בגלל שהם מאוד פוחדים לעשות לעצמם משהו. והמחשבות האובדניות הן מאוד טבעיות, בגלל שהם נמצאים בתחושה של ייאוש, וחוסר תקווה, וחוסר אונים, וסבל מתמשך מאוד ארוך, ולכן זה מאוד טבעי שיהיו מחשבות כאלה של די, אני פשוט רוצה להפסיק את הסבל. אבל זה לא אומר שבאמת יש איזושהי כוונה אובדנית, ובעיקר ברגע שיש פחד מהדבר הזה, זה מראה לנו שאין באמת כוונה אובדנית. ולכן ככה גם אותו דבר לגבי כל
כל המחשבות האחרות, ובמסגרת של טיפול, שוב פעם מאוד חשוב כן לשתף. יצא לי לפגוש בתוך כדי טיפולים אנשים שהגיעו מחשבות טורדניות שלא רצו לשתף אותם, באמת לקח זמן לבנות את האמון ולהסביר שצריך לשתף. עצם זה שתדחיק את המחשבה ותתנהג כאילו אין לך את המחשבה הזאת, זה דווקא יעצים אותה יותר. במקום זה שתגיד אותה, וברגע שאתה תגיד אותה, קודם כל זה יכניס לאיזושהי פרופורציה, כי אתה תוכל באמת לראות מה המחשבה. בראש תמיד זה נראה גדול יותר. ודבר נוסף, ביחד אנחנו נוכל לפרק את הפחד מהמחשבה הזאת ולהבין את המחשבה הזאת לעומק. מאיפה היא מגיעה, למה היא מפחידה אותך, גם להבין שאין בכלל סיכוי שתבצע דבר כזה, ואין בכלל סיכוי שדבר כזה יקרה. אז באמת מאוד מאוד חשוב כן לשתף את המטפל או המטפלת שלכם, כמובן אחרי שבניתם אמון ופתיחות וכנות, לשתף אותם במחשבה הזאת, מכיוון שזה מה שאנחנו עושים בטיפול, אנחנו בעצם מפרקים ומוציאים את הפחד מהמחשבות האלה, ואנחנו מפרקים את המחשבה כדי שהיא לא תחזור ותטרד אתכם. המטפל או המטפלת בעצם יעזרו לכם להבין שהמחשבה שלכם בכלל לא מציאותית, והיא לא יכולה להתקיים ולקרות, וככה בעצם תפרקו את המחשבה כדי שהיא לא תחזור. ברגע שאתם מדחיקים את המחשבה, היא רק מתעצמת והיא רק הופכת להיות מטרד גדול יותר. אל תדחיקו, כן תציפו, כמובן שבמסגרת של טיפול, כדי שיהיה אפשר לטפל בה. אם הסרטון הזה עזר לכם, אז תעשו לייק ותשאירו תגובה כדי שיוכל להגיע לעוד אנשים ולעזור גם להם. אם עדיין לא לחצתם להירשם כמנוי, לחצו עכשיו להירשם כמנוי, וניפגש בסרטון הבא. ביי!